אני שם לב שהרבה פעמים אני יכול להיות במצבי רוח שונים מאוד מאוד מהר, זה משתנה. אני חושב שזה העניין שכשאתה בעשייה ואתה עושה דברים מתוך המקום של מה אנשים יגיבו, או לחפש את התגובות, או לקבל אישורים חיצוניים, אתה לא תמצא את הרגש ואת האושר האמיתי שלך בדבר הזה. אבל כשאתה עושה דברים בשביל עצמך, נטו בשביל להפוך את עצמך למאושר, אז פתאום הכל בא אליך והכל מתמגנט אליך בקלות, וזה נותן משמעות מאוד מאוד שונה ליצירה. בין אם זה במוזיקה, בהעלאת תכנים שאתם עושים, בציור או בכל דבר כזה שאתם רוצים ליצור. אני שם לב שכשאתה יוצר נטו בשביל לגרום לעצמך להיות מאושר, אתה גם הרבה יותר יציב עם הרגשות שלך, וגם דברים מתמגנטים אליך, שאתה לא מנסה בכוח.